שלום לכם צופים וצופות יקרים, מה שלומכם? כאן עמית שדה. אני רציתי לעשות איזה סרטון תגובה, מקווה שלא יהיה ארוך מדי, לגבי כמה מהדברים שככה יצא לי להתקל בהם ותגובות שקיבלתי בעיקר בפייסבוק על תכנים שהעליתי. כידוע, זה לא סוד, אני מעלה תכנים שבעיקר באים לאתגר את הנרטיב המקובל סביב הקורונה באופן ספציפי, ובכלל סביב הנושא הזה של התערבות הממשלה בחיים שלנו, והאם הממשלה והרשויות לוקחות אותנו למקום שהוא טוב לנו או לא. ומה שאני רוצה בעצם להתמקד בו בעיקר זה הנושא הזה של איזשהו קונספט שאני מכוון אליו, וזה שאנחנו לא צריכים להיות צייתנים עיוורים וללכת כמו רובוטים אחרי כל הנחיה שיוצאת מהממשלה שלנו. עכשיו, זה בעיקר נוגע לעניין המסכות, אבל לא רק. אני חושב שהמסכות, ואמרתי את זה במקומות אחרים, גורמות לנזק הרבה הרבה יותר מאשר תועלת, אם בכלל יש תועלת. וקיבלתי כל מיני תגובות שזה שאני קורא לא לציית, וקראו לי אנרכיסט וכל מיני דברים, ואתה מסוכן, ואפילו הגיע למצב שאנשים כבר האשימו אותי בזה שיש לי דם על הידיים. אז לא אכנס עכשיו לדיון המדעי על מסכות, את זה עשיתי כבר במקום אחר. אני רק רוצה כן לעשות איזשהו דיון יותר עקרוני על עניין האנרכיסט. עכשיו, אני לא רואה בעצמי אנרכיסט, יכול להיות שמישהו אחר חושב שאני כן, והסיבה שאני לא רואה בעצמי אנרכיסט זה כי אני, א', אני כן מאמין שאנחנו צריכים באופן כללי כן לציית לחוקים, ואני כן אזרח שמציית לחוק, אבל תכף נדבר על מצבים האם צריך לציית לחוקים בכל מצב, אבל בעניין הזה של ציות לחוק, אני חושב שלהפך, אני חושב שבמקומות מסוימים, לא רק שאני חושב שצריך שיהיה אכיפת חוק וציות לחוק, אני חושב שבהרבה מקומות הממשלה שלנו לא אוכפת חוק, ולכן יש לנו הרבה בעיות שצריכות להיות, צריכות לאכף, כן? אם זה סתם נותן דוגמאות של נושא הזה של אכיפה של תנועה, אנחנו יודעים שהמשטרה אוכפת חוק בצורה מאוד גרועה בכל נושא הכבישים, תנועה בכבישים. אם זה הנושא של לכלוך, שפשוט המדינה שלנו הופכת לפח זבל, ואיפה האכיפה על העניין הזה. פגיעה בסביבה, כל מיני מפעלים שמזהמים ומלכלכים. זאת אומרת, הנקודה שלי זה שאני לא נגד אכיפת חוק, ואני לא בעד איזה אנרכיה שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. בסדר? בואו נשים את הדברים על השולחן. אבל אני כן חושב שיש מקום לאתגר את החוקים, בעיקר חוקים חדשים וחוקים שאין להם בסיס לא מדעי, לא לוגי ולא מוסרי גם. אם אני מתנגד לחוק מסוים ואני אפילו מפר אותו, זה לא אומר שאני עכשיו מעודד שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, כן? כי יש כאלה שיגידו לי, עמית, מה, איפה הגבול עובר? מה, אז מחר כל אחד יגנוב, ירצח ומה? לא, אני חושב שזה לא נכון להציג את זה בצורה איזה מין שחור לבן. זה שאנחנו מתנגדים לחוק מסוים לא אומר שאנחנו עכשיו בעד שכל איש יעשה חוק לעצמו. ובעיקר בחוקים שהמטרה שלהם היא למנוע פשיעה פלילית או פשיעה שהיא פוגעת בגוף, כל אחד מאיתנו מבין שיש הבדל בין, למשל, לא לעטות מסכה, או למשל לעבור את המהירות באיזה 10 קמ"ש, או לחנות את הרכב במקום שאסור. יש הבדל בין זה לבין לרצוח ולגנוב ולעשות כל מיני פשעים שהם, נקרא לזה, שייכים לעשרת הדיברות. יש הבדל, וזה שאתה לא מקיים את חוק מסוים עד הסוף לא הופך אותך עכשיו למישהו שמעודד רצח ופשיעה. כל אחד מאיתנו, אלא אם הוא פסיכופת, מבין שלרצוח ולגנוב זה דבר שאסור, ולא צריך חוק בשביל זה אפילו, לא צריך חוק. גם אם לא היה חוק עכשיו שאוסר על רצח,
אני, לא אני, ולא אף אחד ממי שאני מכיר, לא היה הולך ורוצח, כי אנחנו מבינים שיש בעיה מוסרית עם זה. לא צריכים חוק שיהיה כתוב חוק שבני אדם כתבו אותו שחור על גבי לבן, כדי שלא נעשה את זה. כי זה דבר שהוא רע. ויש לנו את היכולת להבחין בין טוב ורע. אנחנו לא צריכים חוק בשביל זה. כן? אז זה מה שיש לי להגיד לגבי העניין הזה, שאם אנחנו לא מצייתים לחוק מסוים, זה לא עכשיו פותח פתח לאנרכיה מוחלטת. אני לא חושב שזה מה שיקרה. עכשיו, הצד השני של הדבר הזה, של אי-ציות, הוא גם איפה עובר הקו האדום? זאת אומרת, הרי חוקים זה דבר שבני אדם כותבים, פוליטיקאים כותבים אותם בכנסת או בפרלמנט, איפה שזה לא יהיה. והם לא דברי אלוהים חיים, זה לא עשרת הדברות, גם אם אתם מאמינים וגם אם לא, זה לא משנה, זה לא איזה כוח עליון, זה בסוף משהו שבני אדם החליטו שככה צריך להיות. ואנחנו יודעים מההיסטוריה שהרבה פעמים חוקים שנכתבו אפילו במשטרים שהיו דמוקרטיים, הובילו לקטסטרופות, לפגיעה אנושה בחיי אדם, לפגיעה בנפש, לפגיעה ברכוש, ובמצבים רבים לאורך ההיסטוריה גם הביאו למשטרים דיקטטוריים אפלים, כן? ואנחנו יודעים שבאותם משטרים דיקטטוריים, אם ניקח למשל את גרמניה או את רוסיה או איפה שזה לא היה, אנשים עשו פשעים נוראים נגד האנושות, והכל תוך כדי זה שהם מקיימים את החוק. הם עשו דברים שהיו על פי חוק, ועדיין היו פשעים נגד האנושות. עכשיו, מה אותם אנשים היו צריכים לעשות? הם אגב, מה שהם עשו זה פשוט קיימו את החוק. אבל אנחנו כולנו יודעים שכל מה שהם היו צריכים לעשות זה להפר את החוק. למשל, כן, במשטר הנאצי, כן, מי שהסתיר יהודים או הגן על יהודים, הוא הפר את החוק, נכון? כי זה היה החוק שהיה צריך למסור את היהודים למחנות הריכוז או מה שזה לא היה. ומי שהעיז לעבור על החוק הזה ולהציל נפשות של יהודים, עבר על החוק וגם סיכן את עצמו ומשפחתו. אז ב-1943, אם הייתם בגרמניה, הייתם עבריינים אם הסתרתם יהודי. אבל לכולנו ברור את הבעיה המוסרית של לשמור על החוק הזה שהגרמנים כתבו. וכולנו יודעים שהדבר הזה, שהמציאות האלה ועמות המוסר והחוקים השתנו מאז, וכמובן אנחנו אחר כך הענקנו את חסידות אומות העולם לאותם אנשים שהעזו להפר את החוק, כן, שהיו עבריינים, אבל הצילו חיי אדם. אז מה שאני פה בא ומנסה להגיד זה שהחוק, החוקים שבני אדם כותבים, אין להם איזה עליונות מוסרית מוחלטת, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק לשמור על לשון החוק, כי אחרת זה אנרכיה מוחלטת ומידרדר פה לאסון. אנחנו צריכים לחשוב קצת פחות במושגים של שחור לבן, וקצת יותר להפעיל פה שיקול דעת, ואנחנו צריכים, כן, לאתגר את המערכת, ואם המערכת כותבת חוקים שא', אין בהם היגיון, וב', יש בהם סבירות גבוהה שהם גם פוגעים בנו, כן? אז אנחנו צריכים לבוא ולאתגר את החוק הזה, וכן, אפילו, רחמנא ליצלן, אולי גם לשקול אי-ציות לחוק הזה, כן? זה לא הופך אותנו לאנשים רעים, זה לא הופך אותנו לעבריינים נוראים ומסוכנים, לא. אולי זה הופך אותנו דווקא לאנשים יותר טובים שמצילים את החברה. חשבתם גם על האפשרות הזאת? כי אם לא, אז תחשבו על האפשרות הזאת. יכול מאוד להיות שאותם עבריינים, כן, עברייני הקורונה היום, שמעיזים להפר חוקים, אם זה לא לעטות מסכה או לפתוח עסק או לא יודע מה, או להפר את הסגר, יכול להיות, תחשבו לפחות על האפשרות הזאת, שאנשים האלה לא רק שהם לא אנשים טובים, לא רק שהם לא אנשים רעים ומסוכנים, אלא הם אנשים טובים ואכפתים. וגם אני, מבלי להעיד על עצמי יותר מדי, אני מביע את דעותיי ועושה את מעשיי מתוך דאגה אמיתית לעולם שבו אני חי ולילדים שלי ולמשפחה שלי וגם לכם, גם לכם. אני לא נהנה לראות אנשים מסתובבים עם מסכה על הפרצוף שמרעילה אותם בחלקיקים מפלסטיק. אני חושב שזה מאוד בעייתי וזה עלול לגרום לתחלואה רצינית באוכלוסייה. זהו, אז מבלי יותר מדי להרחיב ולהיכנס לדבר הזה לעומק, לא רוצה להאריך יותר על המידה. אני רק רוצה שתישארו פתוחים
מהמחשבה שלכם, ותהיו ספקניים כלפי חוקים שממשלות כותבות, כי לא תמיד לאורך ההיסטוריה הם היו לטובתנו, לטובת האנושות. אנחנו תמיד צריכים להיות פתוחים לאפשרות הזאת שחוקים הם לא לטובתנו, אלא דווקא לרעתנו. עד כאן, אחל לכם רק בריאות וטוב.